אליהו שירי, מהו הדבר הטוב ביותר שקרה לך בחייך? אליהו, תעצור בבקשה לרגע ותחשוב מהו הדבר הטוב ביותר שקרה לך בחיים. זו שאלה ששאל אותי אחד העיתונאים לפני כמה שבועות. ולפי אופי הרעיון, השיחה, התזמון של השאלה, תיארתי לעצמי שהוא מצפה לשמוע שאני אומר לו, תשמע, אחד הדברים הטובים יותר שקרו לי בחיים זה ארגז הכלים שרכשתי, זה ידע שהוא בבחינת סחורת מלכים, ידע שעזר לי לפתח מומחיות בפתרון בעיות ובהשגת יעדים, עזר לי בני המשפחה עם בת הזוג, עוזר לי כרגע לפגוש אלפי אנשים חדשים כל חודש ולשמוע בשורות כל כך מסמכות על אנשים שזורקים את הקביים הנפשיים שלהם, פותרים בעיות, משיגים יעדים, מי בבריאות, מי ברגשות, מי בעולם הכלכלי שלו, בעולם הזוגי שלו. הוא באמת ציפה לשמוע את זה, כך הבנתי בשיחה. אבל הנחתי את היד על הלב ואמרתי לו, אתה רוצה תשובה כנה, אמיתית? הדבר הטוב ביותר שקרה לי בחיים, זה התקופה החשוכה ביותר שהייתה לי בחיים. הדבר הטוב ביותר שקרה לי בחיים, באמת, זה אותה קבוצת אנשים. באותה תקופה בילדות, שהמוח שלי היה רך, קולטני ופגיע. תקופה שהייתי לוח חלק, ודאי מנסה לבנות את הערכה שלי על עצמי, מי אני, מה מקומי בעולם. ואז הגיעו אותם אנשים כעסנים, זאמנים, שלא ידעו חינוך מהו, וברוך השם פגעו בי כל כך קשה. רמסו את האישיות שלי, פגעו בדימוי העצמי שלי, עזרו לי לסנוע את עצמי, התקינו לי ממש קביים נפשיים. אותם האנשים שעזרו לי להגיע לביצועים מנטליים כל כך, כל כך נמוכים. זו התקופה היקרה והטובה ביותר בחיי. הוא מסתכל עליי בתמיהה ולא מבין מה אני מתכוון. אמרתי לו, תקשיב, האנשים האלו יצאו בחיי כזה כאב, כזאת תחושת גועל, כזאת תחושת אי נוחות עם עצמי, שבמקום שהכאב הזה יהפוך להתמרמרות וקורבנות, הוא הניע אותי לפעולה, הוא הפך לבן ברית. והתחלתי בתשוקה, בכיסופים, בצמאון, להתחיל לחפש בספרות של הפסיכולוגיה באותה תקופה כנער. כל מידע, הרי ידע זה כוח, כל מידע שיעזור לי באמת לזרוק את הקביים הנפשיים, להתחבר אל עצמי, לפתח ערך עצמי, לטעום את הטעם הזה של תחושת המנצחים שנקרא ביטחון עצמי. באמת זה עבד, הדרייב הזה, הכאב הזה אפשר לי לחשף לכל כך הרבה תכנים, פורצי דרך, לבנות לעצמי את השיטה המשולבת להתפתחות אישית, להפוך למומחה בפתרון הבעיות של עצמי, להשיג יעדים. ומשם נפתח צוהר נוסף וצוהר נוסף עד לעולם עשיר של ידע, ששם לקחתי את האסיס מכל שיטה, בניתי את השיטה המנצחת של עצמי, ואז החלה להיפתח, אני זוכר, תשוקה חדשה לעזור לאחרים. זה התחיל מתחוגי בית, ועוד חוגי בית, ועוד חוג בית, וחוג בית גדול יותר, ואז סדנאות, ואז הוקם ארגון שנקרא כוח התודעה, ואז סדנאות ענק בכל רחבי הארץ, מדן ועד באר שבע. כל האנשים, נשים, ילדים, הורים, מכל הזרמים הגיעו לסדנאות והחילו באמת לקבל תנופה חדשה אל החיים שלהם. ומשם זה הגיע לשיחה מוקלטת שעשרות אלפי אנשים שומעים לה בשבוע, משם זה הגיע לקורסי מאמנים, ומשם לעוד ועוד, ומאמנים ומאמנות שהוכשרו בשיטה, וזוכים לכך למעמד פרנסה, לסיפוק רב. כל זה קרה בזכות מה? התנופה שקיבלתי מאותו כאב, שהפך באמת במקום להתמרברות וקורבנות לבן ברית, והטיס אותי לפעולה. האם באמת ייתכן שהתסכולים שאתם חברים חווים כרגע בחייכם, התסכולים שאתם ואני חווים, אותם נקודות חושך, אותם כאבים, יהפכו באמת לבעלי הברית, לחברים הטובים ביותר שלנו, שיובילו אותנו אל הפריצה וההצלחה שלנו? היום, במבט לאחורה, אני מסתכל בספר הזוהר, בתורת הסוד ביהדות, אותם תובנות שמהם אנחנו גוזרים כלים מעשיים של ממש בשיטה המשולבת להתפתחות אישית. אני רואה את החוקים שמדברת עליהם תורת הסוד. מאחורי הקליפה הגדולה ביותר יש את הפרי המתוק ביותר. מאחורי החושך הגדול ביותר יש את האור הגדול ביותר. ואם באמת נדע להפעיל בנפש שלנו את המהלכים המתאימים, לקבל את התובנות הנכונות, להשתמש בהן כמו שצריך דווקא, במקומות שיש אתגרים קשים עם הילדים, עם הזוגיות, עם הכלכלה, עם הרגשות, עם הבריאות, אלה יהפכו לאירועים המרכזיים והחשובים היקרים ביותר בחיינו. יש אפשרות באמת להפוך את כל החסמים, את כל הפחדים, את כל הכאבים והתסכולים לקרישי הקפיצה, מה שלא חלמנו עליהם. אני אישית רואה את זה
בכל הסדנאות, בכל קורסי המאמנים. תמיד יש מקבץ של אנשים שדווקא בזכות אותם בעיות, אותם חסמים, אותם עקבות, זכו לפריצה של חייהם ברמה הבריאותית, ברמת החיוניות או ברמה הרגשית, ברמה של הקריירה, ברמה הכלכלית, ברמה הזוגית. מי מאיתנו לא רוצה להפוך את הכאבים והתסכולים לחיים מלאי שפע, עתירי קשרי אנוש, מיצוי עצמי, לנצל יותר מתאי העצב שבמוח שלנו? בלי הבעיות שלנו, בלי הכאבים, התסכולים והמועקות, לא היינו עושים את זה. ובחסד שמיים, כרגע עלה איזשהו רעיון, רעיון שאומר, בוא נעזור למאות אלפי אנשים להגיע אל המידע הזה. אני רוצה שכל אדם שהולך כרגע ברחוב, למרות הלוז הצפוף, למרות העומס שיש לו בחייו, ידע את כל מה שאני יודע, וגם הרבה יותר מזה. אני רוצה שהידע הזה, שהוא סחורת מלאכים, הידע הזה שהוא ידע של כוח ממש לחיים, תנופה אדירה, יגיע אל כל אישה, אל כל גבר, אל כל נער, אל כל זוג, אל הבית שלהם, מבלי פקקים, בלי בייביסיטר, בלי יציאה החוצה, ולא עוד סדנה של ריבוי אורות פנים אל פנים, ואחר כך זה נעלם, אלא משהו שיהפוך לדרך חיים. מערכת השקיה טכנולוגית שאתה חברי, שאת גברת יקרה, תוכלו להתחבר אליה כל יום, לשמוע דרך העולם הווירטואלי, כמו שיש אוניברסיטאות וירטואליות בעולם, דרך העולם הווירטואלי, דרך טלפון בנסיעה, או דרך האתר בווידאו בקרוב, את כל הקורס, את כל הסדנאות ואת כל התכנים בצורה מסודרת עם ספר בידכם, וכך תוך שבועות אתם מרגישים שאתם הופכים להיות אנשי שיחה מעניינים יותר, דוברים משכנעים יותר, עם כוח רצון חזק יותר ועם ארגז כלים שעוזר לכם להשפיע על כל מעגל החיים. מי שרוצה לחוות את כל המידע הזה, להתעשר בחוכמה, להתעשר בידע רלוונטי לפתרון בעיות והשגת יעדים מהבית שלו, בשעות הנוחות לו ביותר, להצטרף אל הקורס המתוקשב שלנו או קורס הוידאו בקרוב, יכול פשוט לעשות את זה היום בצורה הקלה ביותר, הזולה ביותר, השווה לכל נפש, אפילו עם לימודי תעודה. כדי להיחשף אל המערכת הזו ולהתחיל להתעשר בחוכמה, לחיות את החיים בעזרת השם, תוכלו לפנות אל האדם ששלח אליכם את השיחה הזו. נקווה שנתראה באירועים בקרוב, בהצלחה רבה ושבוע מלא באמונות מעצימות. אליהו שירי, מהו הדבר הטוב ביותר שקרה לך בחייך? אליהו, תעצור בבקשה לרגע ותחשוב מהו הדבר הטוב ביותר שקרה לך בחיים. זו שאלה ששאל אותי אחד העיתונאים לפני כמה שבועות. ולפי אופי הרעיון, השיחה, התזמון של השאלה, תארתי לעצמי שהוא מצפה לשמוע. שאני אומר לו, תשמע, אחד הדברים הטובים יותר שקרו לי בחיים זה ארגז הכלים שרכשתי. זה ידע שהוא בבחינת סחורת מלאכים. ידע שעזר לי לפתח מומחיות בפתרון בעיות ובהשגת יעדים, עזר לי בני המשפחה עם בת הזוג, עוזר לי כרגע לפגוש אלפי אנשים חדשים כל חודש, לשמוע בשורות כל כך מסמכות על אנשים שזורקים את הקביים הנפשיים שלהם, פותרים בעיות, משיגים יעדים, מי בבריאות, מי ברגשות, מי בעולם הכלכלי שלו, בעולם הזוגי שלו. הוא באמת ציפה לשמוע את זה, כך הבנתי בשיחה. אבל הנחתי את היד על הלב ואמרתי לו, אתה רוצה תשובה כנה אמיתית? הדבר הטוב ביותר שקרה לי בחיים זה התקופה החשוכה ביותר שהייתה לי בחיים. הדבר הטוב ביותר שקרה לי בחיים באמת זה אותה קבוצת אנשים באותה תקופה בילדות שהמוח שלי היה רך, קולטני ופגיע. תקופה שהייתי לוח חלק ועדיין מנסה לבנות את הערכה שלי על עצמי, מי אני, מה מקומי בעולם. ואז הגיעו אותם אנשים כעסנים, זעמנים, שלא ידעו חינוך מהו, וברוך השם פגעו בי כל כך קשה, רמסו את האישיות שלי, פגעו בדימוי העצמי שלי, עזרו לי לשנוא את עצמי, התקינו לי ממש קביים נפשיים, אותם האנשים שעזרו לי להגיע לביצועים מנטליים כל כך נמוכים. זו התקופה היקרה והטובה ביותר בחיי. הוא מסתכל עליי בתמיהה ולא מבין מה אני מתכוון. אמרתי לו, תקשיב, האנשים האלו יצאו בחיי כזה כאב, כזאת תחושת גועל, כזאת תחושת אינוחות עם עצמי, שבמקום שהכאב הזה יהפוך להתמרמרות וקורבנות, הוא העניין אותי לפעולה, הוא הפך לבן ברית. והתחלתי בתשוקה, בכיסופים, בצמאון, להתחיל לחפש בספרות של הפסיכולוגיה באותה תקופה כנער.
כל מידע, הרי ידע זה כוח, כל מידע שיעזור לי באמת לזרוק את הקביים הנפשיים, להתחבר אל עצמי, לפתח ערך עצמי, לטעום את, הטעם הזה של תחושת המנצחים שנקרא ביטחון עצמי. באמת זה עבד. הדרייב הזה, הכאב הזה אפשר לי לחשף לכל כך הרבה תכנים, פורצי דרך, לבנות לעצמי את השיטה המשולבת להתפתחות אישית, להפוך למומחה בפתרון הבעיות של עצמי, להשיג יעדים. ומשם נפתח צוהר נוסף וצוהר נוסף עד לעולם עשיר של ידע, ששם לקחתי את האסיס מכל שיטה, בניתי את השיטה המנצחת של עצמי, ואז החלה להתפתח, אני זוכר, תשוקה חדשה לעזור לאחרים. זה התחיל מתחוגי בית ועוד חוגי בית ועוד חוג בית וחוג בית גדול יותר, ואז סדנאות, ואז הוקם ארגון שנקרא כוח התודעה, ואז סדנאות ענק בכל רחבי הארץ, מדן ועד באר שבע. כל האנשים, נשים, ילדים, הורים, מכל הזרמים הגיעו לסדנאות והחילו באמת לקבל תנופה חדשה אל החיים שלהם. ומשם זה הגיע לשיחה מוקלטת שעשרות אלפי אנשים שומעים לה בשבוע, משם זה הגיע לקורסי מאמנים, ומשם לעוד ועוד, ומאמנים ומאמנות שהוכשרו בשיטה, וזוכים לכך למעמד פרנסה, לסיפוק רב. כל זה קרה בזכות מה? התנופה שקיבלתי מאותו כאב, שהפך באמת במקום להתמרברות וקורבנות לבן ברית, והטיס אותי לפעולה. האם באמת ייתכן שהתסכולים שאתם חברים חווים כרגע בחייכם, התסכולים שאתם ואני חווים, אותם נקודות חושך, אותם כאבים, יהפכו באמת לבעלי הברית, לחברים הטובים ביותר שלנו, שיובילו אותנו אל הפריצה וההצלחה שלנו? היום, במבט לאחורה, אני מסתכל בספר הזוהר, בתורת הסוד ביהדות, אותם תובנות שמהם אנחנו גוזרים כלים מעשיים של ממש בשיטה המשולבת להתפתחות אישית. אני רואה את החוקים שמדברת עליהם תורת הסוד. מאחורי הקליפה הגדולה ביותר יש את הפרי המתוק ביותר. מאחורי החושך הגדול ביותר יש את האור הגדול ביותר. ואם באמת נדע להפעיל בנפש שלנו את המהלכים המתאימים, לקבל את התובנות הנכונות, להשתמש בהן כמו שצריך דווקא, במקומות שיש אתגרים קשים עם הילדים, עם הזוגיות, עם הכלכלה, עם הרגשות, עם הבריאות, אלה יהפכו לאירועים המרכזיים והחשובים היקרים ביותר בחיינו. יש אפשרות באמת להפוך את כל החסמים, את כל הפחדים, את כל הכאבים והתסכולים לקרישי הקפיצה, מה שלא חלמנו עליהם. אני אישית רואה את זה בכל הסדנאות, בכל קורסי המאמנים. תמיד יש מקבץ של אנשים שדווקא בזכות אותם בעיות, אותם חסמים, אותם עקבות, זכו לפריצה של חייהם ברמה הבריאותית, ברמת החיוניות, או ברמה הרגשית, ברמה של הקריירה, ברמה הכלכלית, ברמה הזוגית. מי מאיתנו לא רוצה להפוך את הכאבים והתסכולים לחיים מלאי שפע, עתירי קשרי אנוש, מיצוי עצמי, לנצל יותר מתאי העצב שבמוח שלנו? בלי הבעיות שלנו, בלי הכאבים, התסכולים והמועקות, לא היינו עושים את זה. ובחסד שמיים, כרגע עלה איזשהו רעיון, רעיון שאומר, בוא נעזור למאות אלפי אנשים להגיע אל המידע הזה. אני רוצה שכל אדם שהולך כרגע ברחוב, למרות הלוז הצפוף, למרות האומס שיש לו בחייו, ידע את כל מה שאני יודע, וגם הרבה יותר מזה. אני רוצה שהידע הזה, שהוא סחורת מלכים, הידע הזה שהוא ידע של כוח ממש לחיים, תנופה אדירה, יגיע אל כל אישה, אל כל גבר, אל כל נער, אל כל זוג, אל הבית שלהם, מבלי פקקים, בלי בייביסיטר, בלי יציאה החוצה, ולא עוד סדנה של ריבוי אורות פנים אל פנים ואחר כך זה נעלם, אלא משהו שיהפוך לדרך חיים. מערכת השקיה טכנולוגית שאתה חברי, שאת גברת יקרה, תוכלו להתחבר אליה כל יום, לשמוע דרך העולם הווירטואלי, כמו שיש אוניברסיטאות וירטואליות בעולם, דרך העולם הווירטואלי, דרך טלפון בנסיעה, או דרך האתר בווידאו בקרוב, את כל הקורס, את כל הסדנאות ואת כל התכנים בצורה מסודרת עם ספר בידכם, וכך תוך שבועות אתם מרגישים שאתם הופכים להיות אנשי שיחה מעניינים יותר, דוברים משכנעים יותר, עם כוח רצון חזק יותר ועם ארגז כלים שעוזר לכם להשפיע על כל מעגל החיים. מי שרוצה לחוות את כל המידע הזה, להתעשר בחוכמה, להתעשר בידע רלוונטי לפתרון בעיות והשגת יעדים מהבית שלו, בשעות הנוחות לו ביותר,
להצטרף אל הקורס המתוקשב שלנו, או קורס הווידאו בקרוב, יכול פשוט לעשות את זה היום בצורה הקלה ביותר, הזולה ביותר, השווה לכל נפש, אפילו עם לימודי תעודה. כדי להיחשף אל המערכת הזו ולהתחיל להתעשר בחוכמה, לחיות את החיים בעזרת השם, תוכלו לפנות אל האדם ששלח אליכם את השיחה הזו. נקווה שנתראה באירועים בקרוב, בהצלחה רבה ושבוע מלא באמונות מעצימות.